שלום, אני תמיר גפן מ-ALM Toolbox. בסרטון הקצר הבא אני אדגים כתיבה משולבת עברית-אנגלית בגיטלאב, וכיצד התוסף שפיתחנו מעל גיטלאב מאפשר שליטה בכיוון הטקסט באמצעות הכפתורים שהוספנו לטולבר. בואו נראה. אנחנו כותבים עכשיו משהו משולב עברית-אנגלית, והוא מוסמד בהתחלה לשמאל. אנחנו לוחצים על הכפתור המתאים בטולבר על מנת שהטקסט יוצמד לימין. ויש גם תמיכה במצב ההפוך. אם הטקסט מוצמד לימין ונרצה להצמידו לשמאל, אז לאחר כתיבת הטקסט נלחץ על הכפתור המתאים, left to right, בטולבר, והטקסט יוצמד לשמאל. התוסף הזה שלנו יכול למעשה לעזור בעוד כמה מקומות, ובכלל, ב-issues, משימות, באגים, merge requests, בקשות למיזוג, בוויקי, שמשמש לתיעוד או מאגר ידע, ב-milestones, ובעצם בכל שדה מסוג description. להתראות.